הבוקר קיימו ראש הממשלה ושר הבריאות הערכת מצב בעניין נגיף הקורונה וזן האומיקרון. הערכת מצב שהגיעה לטונים גבוהים ולא מהצעקות. במהלך הדיון עלו הצעות להטלת הגבלות חמורות, כולל סגר, על הלא מחוסנים. בנט אמר כי הוא מבקש לבחון מיידית אפשרויות להטלת מגבלות הלא מחוסנים, והדגיש, יש גם מדינות שהטילו סגר על מי שאינם מחוסנים. ראש הממשלה ביקש מהמשנה ליועץ המשפטי לממשלה רז נזרי לבחון את ההיתכנות המשפטית של הנושא, כולל איסור יציאה מהארץ. שר הבריאות אורוביץ התנגד לכך ואמר שמדובר בצעדים חריפים מדי שרחוקים מלהיות מידתיים. לא נראה לי שיש כיום מקום לחפש לעשות סגרים ממוקדים על אנשים לא מחוסנים. אכיפה של התו הירוק בצורה מלאה היא בעיניי מספקת. ההחלטה הזאת של סגירת השערים היא החלטה נבונה. הווריאנטים האלה הם מיובאים, ואחרי שהם מיובאים הם מתחילים להתפשט בתוך הקהילה. בהמשך עבר הדיון לעניין נתב"ג גם למי שמחוסנים באופן מלא. הדוקטור שרון אלרועי פרייס אמרה כי המצב מאוד מטריד מהצד שלי, נתונים לגבי המצב בישראל יהיו בעוד כשבוע ואני לא מתנגדת לסגירת השמיים. שר הבריאות, שאינו מעוניין בהמשך ההגבלות, אמר, אז נדבר כשיגיעו עוד נתונים. בנט, שנראה מוטרד מהמצב, שאל בתוך כמה זמן נגיע למצב של אירופה, ואלרועי פרייס השיבה, אני לא יודעת, אין לי את כל הנתונים, אבל אם אני צריכה להאריך, אז בין חודש וחצי לחודשיים. זו הייתה כבר הישיבה השלישית ברציפות, בה לא הוכרה עניין נתב"ג. לתעשייה שכבר שנתיים חבולה, וכל פעם מנסה להמריא מחדש, תרתי משמע, לא ממש מצליחה. עכשיו, כאשר יש מגבלות שאנחנו מבינים שיש פה באמת אירוע, כמו שהיו סגרים בעבר, מבינים, זה ברור שיש קורונה, אבל באותה נשימה ברור שהקורונה פה להישאר, וצריך לחיות לצידה. הכיוון היה ברור, נוסע לא מחוסנים הגיע לנקודת רתיחה, בנט ביקש לבדוק ובאופן מיידי את האפשרות של חובת חיסון במגזר הציבורי, וגם ביקש לבחון אפשרויות משפטיות של חובת חיסון כללית. גם כאן אנחנו חושבים שהחיסון הוא מגן, אבל ייתכן שההגנה היא פחותה. זו שאלה היא עד כמה פחותה. ככל שההגנה היא פחותה יותר, בעצם אנחנו צריכים יותר מהאוכלוסייה שיהיו מחוסנים, כדי שאנחנו נוכל להתנהל בצורה בטוחה יותר במרחב הציבורי. בשלב ראשון תוגבר האכיפה. מי שיגיעו לקניונים, מסעדות, מוסדות תרבות ואירועי ספורט, וזו רק רשימה חלקית, ייבדקו באמצעות ברקוד ודוחות יינתנו באופן מיידי וללא התראה למי שיפרו את ההנחיות. ברקע גם ה-R, היקף ההתפשטות של המחלה, מרים ראש וכבר הגיע ל-1.09, אמש הובחנו 651 מאומתים חדשים. העלייה הזאת היא בגלל אירועי החנוכה שבהם היו התכנסויות מרובות משתתפים, שכנראה לא כולם היו מחוסנים, אם זה היה במסגרות ביתיות ומשפחתיות, ואם זה באירועי חנוכה, הצגות וכדומה, אז אנחנו יודעים שהיו הרבה יותר התקהלויות בחנוכה מאשר בימים כתיקונם. הימים הקרובים כנראה קריטיים להמשך ההחלטות, נראה שהמגפה מוסיפה להתפשט, ובזמן הקרוב נראה החמרות נוספות.